אהלן, אני רון נזר, אני יועץ למנהלי עסקים ובעלי עסקים. במסגרת זאת אני פיתחתי כמה שיטות שהן טיפה ייחודיות, לא כי אני דווקא המצאתי משהו חדש, אלא כי לקחתי, מדברים עליהם אולי טיפה יותר באקדמיה, אולי טיפה יותר בתור איזשהם תבניות כלליות, וניסיתי להפוך את זה לאיזושהי מסגרת כללית שתקל יותר על אנשים להבין באמת מה קורה להם בעסק ובאיזה שלב הם נמצאים ואיך אנחנו יכולים לפתח את העסק בצורה מובנה ושבאמת תהפוך את העסק לנכס לבעליו. ותכף אנחנו נדבר על מה המשמעות של זה. שאלה ראשונה, מה זה עסק? אז קודם כל, עסק במובן הכי כללי שלו זה איזשהו ארגון שבו אנחנו מנסים לקבל הכנסה, לעשות כסף מה שנקרא, ואנחנו עושים את זה דרך זה שאנחנו שמים תשומות, אם זה הזמן שלנו, חומרים, מוצרים, תמורת השקעה מסוימת אנחנו נקבל כמובן תקבולים יותר גדולים מזה. זה כמובן כל בעל עסק יודע מכיר את התהליך הזה. נכס לעומת זאת זה משהו טיפה שונה, כולנו יודעים שאנחנו מתייחסים למשל לנדל"ן כנכס, אבל למשל הרכב שלנו, רובנו כבר מבינים שהוא לא נכס, כי הוא מאבד מערכו מאוד מאוד מהר, וכל הזמן צריך לתחזק אותו ולשמר אותו, אז כמובן שרכב זה אולי נכס כי יש לו איזשהו ערך, אבל הוא הולך ודועך יחסית מהר. לעומת זאת נכס זה דבר שאנחנו מתייחסים אליו פה, זה משהו שבלי השקעה הוא משמר את ערכו או אפילו מגדיל את ערכו והוא מייצר לנו איזשהו תזרים מזומנים. אז למשל אם אנחנו נקנה מניות אנחנו נקבל דיבידנדים ואולי עם הזמן ערך המניות יעלה, ואותו דבר קורה עם נדל"ן למשל, ועסקים כשהם מתפתחים ומגיעים לרמה מספיק מפותחת אז הם הופכים להיות נכס עבור הבעלים שלהם. ברוב העסקים זה לא קורה. מישהו מקים עסק ובהתחלה הוא מתבסס בעיקר למשל על היכולות שלהם, מה שזה לא יהיה, ועם הזמן למשל אם העסק אפילו אם הוא מצליח אז הוא מתרחב על ידי זה שבעלי העסק היזמים מביאים עובדים אולי נוספים, מערכות נוספות שיגבו אותם, שיקחו מהם חלק מהנטל, והעסק ממשיך להתפתח סביב אותם אנשים באופן כזה שהעסק כל הזמן נשאר תלוי באותם אנשים. מה שקורה זה שקודם כל התהליך הזה יש לו איזשהו מקסימום מסוים, והמקסימום הזה תלוי באנשים, לפעמים זה באנשים בודדים, ואני כבר ראיתי גם מקרים של 180 עובדים וזה עדיין ככה, שאם תוציא את הבעלים מהעסק אז העסק תוך פרק זמן יחסית קצר יתחיל לדעוך, ולפעמים הוא פשוט נתקע ולא מצליח להתפתח יותר, כי בגלל התלות הזאת שקורית תלות ביזמים או בבעלים. זה שבעצם הבעלים הוא עובד בעסק שלו, זאת אומרת הוא אחד העובדים והעסק הוא בעצם מקום עבודה עבור הבעלים. אחת התופעות הנלוות, שוב אנחנו מדברים על העסק כנכס, זה שאנחנו לא מצליחים לממש אותו, זאת אומרת שאם הבעלים רוצה למשל למכור את העסק, זה יהיה מאוד קשה לביצוע, בין השאר, ושוב זה דברים שאני ראיתי בעיניים מה שנקרא, שבא רוכש פוטנציאלי ואומר אוקיי העסק נחמד, הוא די גדול, אני רואה שיש תזרים מזומנים והכל, אבל אני לא מבין איך העסק הזה מתנהל אם הבעלים לא נמצא פה. אם אנחנו מוצאים את הבעלים מתוך העסק, איך אני מביא מישהו במקומו שגורם לעסק הזה לשגשג כמו שהוא או אפילו יותר. ברגע שהדבר הזה לא ברור אז אי אפשר בעצם להעביר את הנכס או את העסק לידיים אחרות והוא לא מתפקד כנכס, וגם קורה הרבה פעמים מקרים שפשוט העסק מתחיל בהדרגה לדעוך. הסטטיסטיקה היא ש50% מהעסקים לא מחזיקים מעמד יותר מ5 שנים, 65% מהעסקים כושלים תוך 10 שנים, ורק 30% מהעסקים, ואני לא מדבר פה על הייטק, סטארט-אפים, משהו כזה, ששם בכלל האחוזים הם קטנטנים, אבל אפילו בעסקים, מה שנקרא מסורתיים, רק 30% מהעסקים מצליחים להגיע למצב שאפשר להעביר לדור הבא של ניהול, או למשקיע חדש שיקח את העסק. אז אם אני מסכם את זה, אז
עסק שהוא מקום עבודה, הוא דורש את שעות עבודה של הבעלים כדי לפעול, בדרך כלל יש תזרים לא יציב, בדרך כלל יש קשיים באיזשהו שלב בלצמוח ולהתרחב. מה זאת אומרת קשיים? דבר טיפוסי זה שהבעלים יגיד כמה שהוא מוסיף אנשים או מוסיף לקוחות, העומס עליו רק גדל, והפתרון שלו זה שהוא היה רוצה אולי להקטין אפילו את העסק. שוב, זה דבר שאני פוגש גם בעסקים של 5 עובדים וגם בעסקים של 50 עובדים, זה מגיעים לאיזשהו מקסימום ואז הבעלים מרגיש שהוא כל הגדלה של העסק זה פשוט מעמיס עליו יותר ויותר. קשה מאוד לקבוע ערך לכזה עסק, בדרך כלל העסק הזה הוא בעלים ובכלל הרבה מהעובדים מרגישים שהם מכבים שריפות, הם כל הזמן מתרכזים בטווח הקצר, בלעבור את היום הזה, בשבוע הזה, אין יכולת לפעול אסטרטגיה לטווח ארוך. כשאנחנו מדברים על עסק שהוא נכס, יכולים אפילו להוציא את הבעלים מתוך העסק, והעסק ימשיך לעבוד. יש לנו איזושהי יציבות ברווחיות ובתזרים, יש אפשרות להגדיל את העסק בעצם ללא הגבלה, להתחשב כמובן במשאבים, אבל זה לא משהו ניהולי שמגביל את הצמיחה של העסק, והעסק אפשר להגיד גם שהוא מותג. מה הכוונה מותג? שהעסק עצמו, אפשר להגדיר אותו בתור איזשהו שם ומנגנון וצורה, וכולם יודעים מה הוא בדיוק, והוא גם עולה בערכו לאורך זמן מתוך ההתפתחות שלו. וכמובן נלווה לזה תכנון עם חזון לטווח ארוך. אנחנו יכולים לראות את השלבים בהתפתחות עסקים. עכשיו, השלבים האלה הם כמעט קבועים בכל העסקים, משך הזמן בין שלב לשלב משתנה, אבל לא כל עסק מצליח להתקדם. כמובן שכל עסק מתחיל באיזשהו רעיון ואיזושהי יזמות, משם משיקים את העסק, מתחילים להגדיל אותו, הוא צומח, באיזשהו שלב יש שלב כזה, אני קורא לזה צמיחה ומרקחה של איזשהו בלגן, אבל עם צמיחה, והאמת שהרבה עסקים נתקעים בשלב הזה ולמעשה לא מצליחים להתקדם הרבה הלאה. השלב הבא הוא שליטה ושיטה שבו בעצם כל התהליכים והמנגנונים נהיים מקובעים, ברורים, מאוד מתועדים, בעצם הופכים את העסק למשהו שיטתי שיכול לחזור על עצמו ולעבוד באיזושהי צורה מאוד מאוד נשלטת וקבועה. זה מוביל שגשוג ופריון, משם העסק מגיע לאיזושהי הבשלה, שבסוף ההבשלה בעצם הבעלים יכול לצאת מתוך תפקוד יומיומי שוטף בעסק ולהתחיל לעבוד, נקרא לזה, על המורשת. אם אני טיפה נכנס פה לפרטים, אז שוב הרעיון ויזמות זה שלב שבו העסק נולד, צריך לדבר בדרך כלל על דברים שיותר קשורים לגיוס הון, לפיתוח תוכנית עסקית, בונים איזשהו צוות ראשוני, משם העסק אחרי שהוא מושק ומתחיל לצמוח, מתחילים לעבוד על מיתוג ושיווק ומחירות והרחבת הפעילות. בשלב הצמיחה ומרקחה יש לנו קצת, כמו שאמרנו, קצת בלגן, קצת כאוטיות, אבל הצוות גדל, מתחילים לנהל מלאי, מערכות, מתחיל להופיע איזשהו סדר בעסק, וכמו שאמרתי, הרבה מאוד מהעסקים נמצאים בשלב הזה, גם אם הם עסקים ותיקים, כי בשלב הבא אחריו, השלב של השליטה ושיטה, אנחנו מתחילים להיכנס לאיזשהו תהליך שהוא חלק יותר, סיסטמטי יותר, כל התהליכים מתועדים, יש נהלים, יש מערכות תומכות, בין אם זה מערכות ממוחשבות למיניהם, CRM, ERP, כל הדברים מהסוג הזה, יש לנו ניהול של תקציב, ששוב זה דבר שעסקים לא כל עסק מגיע לשלב הזה שהוא ממש מנהל תקציב, שיש לו תוכנית שיווק, זה דברים זה שלב מאוד מאוד קריטי, בעצם המעבר הזה בין 3 ל-4 זה מאוד מאוד קריטי בהרבה מאוד עסקים. שלב השגשוג ופריון שבו מתחילים לנהל רווחיות והעסק יכול להתחיל להשתכפל, אוקיי? זה אומר לפתוח סניפים חדשים, לפרוץ לאיזשהו שווקים חדשים כשממשיכים להשתמש באותם מנגנונים הקיימים בעסק, והרבה פעמים מתחילים להופיע הזדמנויות למיזוגים ורכישות. שוב, העסק כמובן יכול גם אולי להתמזג עם עסק גדול יותר, אבל הרבה פעמים גם העסק יכול להיות הרוכש של עסקים אחרים. שלב הבשלת הנכס, שבו בעצם אנחנו מתחילים לחשוב על איך מעבירים דור בניהול. שוב, זה שלב מאוד קריטי, כי הרבה מאוד עסקים כושלים דווקא פה, כשבאופן טבעי היזמים המקוריים מאוד קשה להם לעבור את השלב הזה, כי הם בראש שלהם הם לא יודעים כל כך לשחרר את זה, והם לא יודעים כל כך לתת את האחריות באופן שהאחריות הזאת, הם מרגישים איתה, ונקרא לזה בנוח, שיש מספיק אמון, ושהם יודעים איך לשלוט
נקרא לזה בלי לשלוט, וכמובן השלב האחרון שבו היזם הוא עם איזשהו חופש כלכלי והוא יכול או למכור את המניות או ליהנות מדיבידנדים ולהיות בעצם לנהל דרך איזשהו דירקטוריון, אם הוא עדיין נשאר מעורב והוא לא עושה את זה דרך ניהול פעיל יומיומי. אז כשעסק הוא נכס, אנחנו בעצם מדברים על עסק שאפשר להגיד שהוא מותג, שיש נזילות ותזרים בריאים בעסק, שאנחנו יכולים לקבוע את ערך הנכס והערכו גם עולה עם הזמן. העסק יודע איך לצמוח, שוב, בגלל שאנחנו עובדים עם תהליכים סדורים, עם נהלים, יש לנו אולי קניין רוחני, יש לנו כל מיני דברים שאנחנו יכולים להשתמש בהם כדי שהם בעצם סקיילביליים, לשכפל אותם לתחומים חדשים, מוצרים חדשים, שירותים חדשים, אתרים חדשים. יש סיכון בעסק אמנם, כמו בכל עסק, אבל הסיכון הזה הוא נשלט, הוא מנוהל, הוא אפילו אולי במגמת ירידה ככל שהעסק יהיה מבוסס יותר. שליטה, אוקיי? שאנחנו דיברנו על שיש תכנון, תוכנית אסטרטגית, יש החלטות סדורות, לא מתבצעת תגובתיות וכיבוי שריפות וכל יום הוא מלחמה, אלא בעצם עבודה שהיא הרבה יותר סדורה. שוב, כמובן, יכול להיות שבוע גרוע שיש בו הרבה כיבוי שריפות, אבל זה לא הסטנדרט, אוקיי? שבו פועלים, והעסק הוא יכול לשמש אותנו גם כמינוף. מה הכוונה? שמוסדות כמו בנקים או חברות השקעות מתייחסות לעסק כבעל ערך, וזה כשלעצמו יכול לסייע לנו, לבעל העסק, לגייס כסף, כשהוא צריך למשל התרחבות, וזה כי אנחנו יודעים נקרא לזה למניות של העסק, יש ערך שניתן בעצם לשערך אותו. ולהתייחס אליו כדבר יציב. כשעסק הוא נכס, איזושהי תוכנית פעולה אסטרטגית שעליה אנחנו מתבססים, כמו שאמרתי הוא ממותג ואנחנו יודעים בדיוק לאיזה לקוחות אנחנו פועלים ומה בדיוק אנחנו מציעים להם, וכל הנושא הזה של מיתוג שאני לא מעמיק בזה כרגע, מה זה מותג ואיך מנהלים אותו וכל זה, אבל זה מאוד מאוד מוגדר, כי בלי מיתוג הזה מאוד קשה להבין מה זה העסק ולתת לו ערך, אוקיי? כי ברגע שעסק הוא ממותג כמו שצריך, אנחנו יודעים בדיוק מהו ומי הוא. מבנה ארגוני כמובן מאוד מסודר, מאוד ברור, כל התפקידים, כל התהליכי עבודה, נהלים, מערכות ואוטומציה, צוות ניהולי מיומן, בכל שלב, כמו שתיארתי קודם, אנחנו צריכים להתייחס לדברים אחרים כדי לעבור מה שנקרא לשלב הבא, כשלא טוב לדלג משלב לשלב, כאילו אי אפשר לדלג על שלב, צריך ששלב יהיה פחות או יותר גמור כדי שאפשר יהיה לעבור לשלב הבא. כמובן אם אנחנו לא מטפלים בדברים אז העסק נתקע, ולכן צריך תמיד להגדיר את המטרות, לנתח את המצב שהעסק נמצא בו, את השלב שהוא נמצא בו ומה הדברים הנכונים לטפל בהם באותו שלב, לפתח אסטרטגיה שהיא ברורה, שמנהלי העסק ובעלי העסק יודעים איך לפעול, ולפיכך הם יודעים איזה משאבים להביא, למען איזה מטרות, תהליכים שיטתיים, נהלים וארגון, דיברנו על זה, מיתוג מובהק, גם דיברנו על זה, אוטומציה של תהליכים ומערכות, אחד הדברים שמאפשר לנו פחות נקרא לזה ניהול והמצאת הגלגל כל פעם מחדש, תהליכים, ככל שיש לנו יותר מערכות שמוליכות את הצוות ואותנו בביצוע תהליכים, אז זה מקל מאוד על יצירת החזרתיות הזאת. פיתוח צוות מנהלים, כי אנחנו רוצים להגיע למצב שהבעלים יכול דר מהעסק, אפילו תקופה ממושכת. כמו שאמרתי, אני הכרתי עסקים של גם 50 וכמעט 200 עובדים, שבעל העסק לא יכול לנסוע לחודש לטיול מחוף לחוף בארצות הברית, ואפילו לא לשבועיים. אז וזה אפילו אם יש מנהלים ויש הכל, זה איזשהו מרכיב מאוד משמעותי שצריך לתת עליו את הדעת. מערכות היחסים של העסק שמחזיקים אותו גם פנימה וגם החוצה, לא כל כך ערכתי בזה, אבל זה איזשהו חלק פה בתוך היצירת בעצם האקוסיסטם שהעסק פועל בו, שנותנת לו יציבות. מעקב והערכת ביצועים, זה איזשהו בתוך התהליכים הניהוליים, דבר ששוב מאפשר לבעלים טיפה לקחת צעד אחורה ולהסתכל יותר על העסק יותר טיפונת ממעוף הציפור, ברגע שיש מדדים ודרכים להעריך את הביצועים ולא חייבים להיות מעורבים בכל דבר ודבר. התקדמות מודעת בשלבים, שוב בהתאם לשלבי ההתפתחות שהעסק נמצא בו. זהו, אז זה היה לייב
יחסית קצר, רציתי להציג לכם את הנושא, וכמובן מי שרוצה טיפה להעמיק בזה מוזמן לפנות אליי בכל שאלה, בכל הכלים האפשריים, בין אם זה באתר, בנייד, בלינקדאין, בכל מקום, וזהו, אשמח לענות על שאלות ככל שיהיו.